נציב יום לעילוי נשמת היות בת סמו מנוחתה עדן, אמן. חביבין ישראל שנקראו בנים למקום. כתב במדרש שמואל, ישראל נקראו בנים למקום, ככתוב בני וחורי ישראל, וכן פעמים הרבה בפסוקי התורה. וכתב הספורנו, מטעם זה חייבים בני ישראל בכבוד אביהם שבשמיים יותר מכל אומות העולם, שהרי רק הם נקראים בנים למקום, והאומות לא זכו לכך. לכן יש עליהם חיוב לכבד את הקדוש ברוך הוא, כפי שנתחייב הבן לכבד את אביו. עוד מבאר המדרש שמואל, התנא נתכוון להשמיענו בדבריו שני עניינים. אחד, עצם הדבר שהקדוש ברוך הוא חיבבנו וקראנו בנים. דבר שני, חיבה יתרה נודעת להם, הפירוש שהדבר נודע וניכר לעיני כל יושבי תבל. כולם יודעים ומכירים שאנו בניו אהוביו של המקום. הן מחמת רוב הניסים והנפלאות שהוא עושה עמנו בכל עת, טילים, אלפים, בקושי פוגע, לא הגיוני, אפילו הם אומרים. וגם משום גודל רחמנותו שהוא מרחם עלינו כאב על בנים, אלפי שנים, שומר עלינו נגד כל האויבים שעומדים עלינו לחלותינו. והן על ידי צורת האיש הישראלי שניכר עליו שהוא יהודי. זיו פניהם של ישראל ניכר שהם בנים למקום. ועל ידי זה כל רועיהם יכירום כי הם זרע ברך השם. בדבר זה חיבה יתרה. וזה נודעת. נודעת, כולם רואים, יודעים, זה יהודי, תראה, זה, איך השם אוהב אותם, איך שומר עליהם, איך מציל אותם, איך עושה להם ניסים, באותות ומופתים. בעניין הזה שהשם אוהב אותנו מפני שאנחנו הבנים, ראוי להביא את דברי חכמים זיכרונם לברכה, בבא בתרא יוד. שאל טורנוס רופוס הרשע את רבי עקיבא, אם אלוהיכם אוהב עניים, למה לא מפרנס אותם? אמר לו רבי עקיבא, מצווה זו לטובתנו נאמרה, להצילנו מדינה של גיהנום. גדולה זכות הצדקה להציל אדם מגיהנום. אמר לו הרשע טורנוס רופוס, בצדקה הזו שאתם נותנים, אתם עוברים על רצון בוראכם. משל למלך שכעס על עבדו, וגירש אותו מהפלטרין שלו, וציווה לו לתת לו יותר מזון ומשקה. בא אחד והכיל אותו, והשקעו. האם לא עבר על מצוות המלך? וכיוון שאתם קרואים עבדים, ככתוב, כי לי בני ישראל עבדים, יש לכם לענש על הצדקה שאתם עושים עם העניים. זה נגד רצון המלך. הוא אמר, לא להכילו ולא לשקוטו. אמר לו רבי עקיבא, you're wrong. אתה טועה, סבור אתה שאנחנו עבדים למקום? אנחנו בנים למקום, שנאמר בנים אתם לאדוני אלוהיכם. ולמה דומה הדבר? מלך שכעס על בנו,
מציבה לא להאכילו ולהשקוטו. ובא אדם אחד, האכילו והשקעו. ודאי ששמח המלך על הדבר, וגם נותן לו מתנות על זה. אז אמר לו הרשע טורנוס רופוס, נכון, אתם קרואים גם בנים, גם עבדים. בוודאי שזה תלוי, אם אתם עושים רצון אביכם שבשמיים, אתם קרואים בנים, ואם לאו, אתם קרואים עבדים. וכעת, אתם לא עושים רצונו של מקום, שהרי אתם שרויים בגלות. אז אם כן, אתם עבדים. ועבד שעשה נגד מלכו, היה מיתה. אמר לו רבי עקיבא, מכל מקום, נצטווינו לתת צדקה לעניים. כמו שאמר ישעיה הנביא, נון חזן, הלא פרוס לרעב לחמך, ועניים מרודים, תביא בית, תמיד, בכל מצב, כולל גלות, נמצאנו למדים. גם בעת שהקדוש ברוך הוא מעניש את הבנים, הוא אוהב אותם, הוא חפץ בטובתם, הוא רוצה להצילם מהגיהנום, לכן מחייב אותם במצוות צדקה, כדי ליתן שכר טוב למי שיטיב לעניים בעת צרתם. ופה נחתם הוויכוח. נפלא מאוד. אז מה אנחנו רואים? שהקדוש ברוך הוא אוהב את עמו, שהם בניו, אפילו כשהם חוטאים. אפילו שהוא גירש אותם מעל פניו, גירש לגלות. אבל הוא גם הלך איתם בגלות ביחד. הוא אוהב אותם, לא עוזב אותם. כתב במדרש שמואל, היה מקום לחשוב שבני ישראל הם לא בנים ממש. זה רק כינוי בנים. היי, בני חביבי כזה. זה בגלל שהשם מחבב אותם, אז הוא קורא להם ככה, בני. בדבר זה עצמו גם כן היה מורה על גודל החיבה והאהבה שהשם אוהב אותנו. גם כן לכנות אדם שהוא בעצם לא הבן שלך, לקרוא לו בני, זה גם כן מכבד, זה גם כן מראה שהוא אוהב. אבל לשלול את הסברה הזאת שלא יאמר אדם שזה רק שם מושאל, חזר התנא ואמר שוב, חיבה יתרה נודעת להם, שנקראו בנים למקום. היינו בני ישראל יודעים ומבינים את הדבר בשורשו שהם ממש בנים לקדוש ברוך הוא. זה לא כינוי. בסיבת הדבר, כי הנשמה שבקרבנו נאצלת מעם הקדוש ברוך הוא עצמו, והיא חלק אלוה ממעל. מן דנפח מדילי נפח. ויפח באפיו נשמת חיים. וזה הפירוש של הפסוק שהביא התנא לראיה, בנים אתם לאדוני אלוהיכם. מקור הנשמות של ישראל זה מעת השם יתברך. לכן לא תתגודדו ולא תשימו כורחה בין עיניכם למת. אין לכם לעשות פעולות שיראו צער עצום בעת מיטתו של מת. כמו אצל הגויים תולשים את השערות, עושים שריטות בגוף, מוחים עוד במג'אבר עמדו. לא תתגודדו, ולא תשרטו, ולא תשימו כורחה. משום שאפילו שהאדם מת, זה לא מת. זה רק נפטר. כמו פיתורים. היה פה, פיתרו אותו, אז הוא הולך מקום אחר, אבל הוא לא מת.
לא מת, הוא רק נפטר. והנשמה היא העיקר, והיא קיימת לעד. ומכיוון שאנחנו בנים לשם, אז כמו שהשם הוא חי וקיים לנצח, גם אנחנו. כי זה חלק אלוה, ממה? אנחנו חיים לנצח. אז הוא לא מת, הוא רק נפטר. הוא עולה בחזרה לאבא. אבא שלח אותו, נגמר הטיול, חוזרים. אז מה אתה קורא ותולש? מה קרה? מה קרה? למה צדיקים שוחקים ליום אחרון? כי הם כמו עוברים מחדר לחדר. העולם הזה זה חדר גדול קצת, ויש חדר עוד יותר גדול. אתה עובר מחדר לחדר. ותשחק ליום האחרון. למה? כל הימים היו הכנה ליום האחרון. ביום האחרון עולים לטיסה. כן, טסים בחזרה. בעניין זה מן הראוי להביא את מאמר הרב הקדוש רבי שלמה מקרלין, זכר צדיק לברכה. זכותו תגן עלינו, אמן. העוון הגדול ביותר המצוי אצל איש הישראלי, שהוא שוכח שהוא בנו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. זה העוון הגדול ביותר. והאדמור בעל בית אברהם מסלונים, זכר צדיק לברכה, זכותו תגן עלינו אמן, היה מפרש את מאמר הכתוב במשלי ג' יוד א', מוסר אדוני, בני, אל תמאס. מי שידע לפרש מה שהוא אמר, 200 שקלים. מוסר אדוני, בני, אל תמאס. מה הוא אמר? הוא אומר לא לבעוד בייסורים. תסביר את כל הפסוק. מוסר זה מוסר, כן? מוסר זה היסורים שהשם נותן, ו... אל תמאס, זה פשוט, כן? ובשביל זה צריך אותו שהוא יגיד. גם אתה יודע את זה, לא צריך להיות בשביל זה רבה. אז הוא אמר ככה, מוסר אדוני, המוסר שאומר לנו הקדוש ברוך הוא, כך הוא, בני, אתה הבן שלי, אתה חלק ממני, אל תמאס, אל תהיה מאוס, אל תהיה מאוס, אל תבוא לידי מאיסות, תזכור שאתה בני. וואי, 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 אתה בן מלך, אתה בני אהובי, לכן אל תמאס. אל תמאס ותלכלך את עצמך ברפש החטאים והעוונות. זה לא ראוי לכבודך, אתה בני, אתה בן של מלך. אתה בבת עיני. לכן תתנהג כראוי לבן מלך. אז מוסר השם, מה אומר השם לנו? בני. תזכור כל הזמן שאתה בני, בן של מלך. ולכן אל תמאס, אל תהיה מאוס. אתם עונים אומרים על אנשים כאלה שהם לא, זה אומרים, זה מאוס. זה מאוס. שם מואס אותו. כתב החפץ חיים על דברי המשנה, שמסיבה זו שבני ישראל נחשבים כבנים לשם יתברך, הקדוש ברוך הוא שמח בשמחתם, ומצטער בצערם ובצרתם. אנחנו הבנים שלו, אז הוא אבא שלנו. יש אבא שלא שמח בשמחת בניו ולא מצטער בצערם? אז הקדוש ברוך הוא אבינו. אז לכן אמר רבי מאיר בסנהדרין מ"ב, בשעה שאדם מצטער שכינה
מה לשון אומרת? קלני מראשי, קלני מזרועי. בוודאי שכשהם שמחים, אז השם שמח איתם. הרי שהשם יתברך לנו ממש כמו אב, מצטער בצערו של כל אחד מישראל, ושמח בשמחתו. צדיקים, שהיה להם צער, או ייסורים, אז הצער הגדול שהיה להם, לא הצער שלהם. הצער שנגרם לקדוש ברוך הוא מזה שהם מצטערים. כי הם ידעו שעל כל צער, נגיד יש לך כאב שיניים, יש עד עושה ככה, ומה הם עושים? לא על הכאב בשן. הקדוש ברוך הוא עכשיו מצטער בצערו של האדם הכואב את השן. ומי גרם שיהיה לו את הצער? מעשיו. אז למעשה הוא ציער את השם בזה שהוא קיבל צער. אז הם מצטערים על זה שהם מצערים את השם בצער שהם מקבלים בגין מעשיהם. אתם שומעים? אבל רואים שהקדוש ברוך הוא מצטער, ולא רק זה, הלך בגלות איתנו. הוא מגלה אותנו, וכביכול הוא נענש איתנו. לקרוא תומר דבורה זה לבכות. 13 מידות של רחמים. לראות שם כמה הקדוש ברוך הוא סובל בגללנו, עד שהמלאכים קוראים לו מלך עלוב. כמה דברים, וכמה במרחם, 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 במרחם. וואי, וואי, וואי. לא יאומן כי יסופר. לא יאומן כי יסופר. אז איך לא נודה לו? הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל, והכל, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל, והכל, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. ישמחו במלכותך, שומרי, שומרי, שומרי שבת, וקוראי עונג שבת. ישמחו במלכותך, שומרי, שומרי, שומרי שבת, וקוראי עונג שבת. מקדש, מקדש, מקדש שמי שבת. עם מקדש, מקדש, מקדש שביעי שבת. ישמחו במלכותך, שומרי, שומרי, שומרי שבת, וקוראי עונג שבת. ישמחו במלכותך, שומרי, שומרי, שומרי שבת, וקוראי עונג שבת. עם מקדש, מקדש, מקדש שביעי שבת. עם מקדש, מקדש, מקדש שביעי שבת. שיהיה לכם ולכל ישראל שבת שלום. הרי אני מכוון לקיים מצוות, חכמים, רבי חנניה אומר, שאומר, עושה הקדוש ברוך הוא זה כל ישראל לפי כוח, הרבה עולם תורה ומצוות שנה, אמור אדוני וסלמה.